שלום, אנחנו ממשיכים ללמוד על שקידת התורה, שזה מאוד נושא מאוד חשוב בכל הדורות, ובמיוחד בדור הזה ובדורות האחרונים, שהרבה מושגי יסוד השתבשו. השקפות עולם השתבשו, וערך לימוד התורה נעשה מעורפל. ונותר מצב שהוא לעומת הדורות הקדמונים, שאדם למד תורה בלי לשאול את עצמו שאלות, מתוך אהבת התורה. עכשיו הוא שואל את עצמו שאלות, וכמובן צריך לענות. אין צורך לענות למי שלא שואל שאלות, וצריך לענות למי ששואל שאלות. למשל, למה הדבר דומה? באורות התורה עצמו, אדם בריא, הוא לא שואל שאלות, לחיות, לא לחיות, להתאבד, לא להתאבד, הוא לא שואל. אדם במצוקה גדולה, מעורער, צריך לשכנע אותו, אל תתאבד. סוגריים, זה השיעור ככל השיעורים. אין אדם לומד תורה אלא מקום שליבו חפץ. מי שזה לא מעניין אותו, הוא לא חייב להקשיב, יכול ללמוד דבר אחר. על פי רוב עושים שיעורים בחדר זה, חדר זה, עכשיו אי אפשר, אבל זה כלל גדול. אין אדם לומד תורה אלא מקום שליבו חפץ. אצל הרב שהוא חפץ, בישיבה שהוא חפץ, בספר שהוא חפץ, וכולו. כי התורה זה לא רק ידיעה, אלא זה חודר לעומק החיים, עושה מהפכה ברצון וכולו. כמובן, יש לימודים ששייכים לכלל ישראל. גמרא. ולכן מי שלא חפץ ללמוד גמרא, צריך להכיל בתוך עצמו תהליך שיביא אותו לאט, בדרגה, לאהוב גמרא. אין אדם מתחתן אלא באישה שהוא, עם האישה שהוא אוהב. אבל אם הוא כבר התחתן והוא כבר לא אוהב, אז מה, הוא יתגרש? אלא אומרים לו, תחשוב מחשבות ותהליך שתאהב. אם כן, בספר נתיבות עולם, סוף נתיב א', נתיבות התורה, סוף פרק א', אנחנו לומדים מילה במילה בספר, אלא עניינים שבספר. אז במסכת מגילת ע"ז עמוד ב', גדול תלמוד תורה מבניין בית המקדש, וגדול תלמוד תורה מכיבוד אביהם. הוכחה, עזרא לא עלה לארץ מיד, כי הוא למד תורה אצל ברוך בן נריה, תלמידו של ירמיהו הנביא. ולמה ברוך בן נריה לא עלה? היה חולה, לא מסוגל ללכת. אומרים חז"ל, יקרו אותו באלונקה כל הדרך. אמרו, הוא לא יחזיק מעמד, הוא ימות. ונחמיה היה לומד אצלו. עזרא היה לומד אצלו. מה? וקודם הוא לא למד. הוא למד הרבה מאוד, אבל
כתוב מברר תלמודו, מעמיק יותר. ולכן הוא לא השתתף בבניין בית המקדש. ואותו דבר כיבוד אביהם, הוכחה, יעקב אבינו נעדר מן הבית הרבה שנים, משהו נעדר בשביל להתרתן וכולו, הוא נענש, אבל בי שאימו ואביו שלחו אותו, אבל השנים שהוא למד בישיבת שם ועבר, הוא לא נענש. אם כן, לימוד תורה זה מעל כיבוד אביהם, וזה מעל בניין בית המקדש. כמובן, זה לא אומר שאם אביו אומר לו, תביא לי קפה, הוא לא יגיד לו, ביטול תורה. זה דין אחר. זה מצווה שאפשר על ידי אחרים, אי אפשר על ידי אחרים, וכן הלאה. ודאי צריך לשרת את אביו ואת אמו. אבל תלמוד תורה יותר גדול. דיברנו על זה אולי בפעם הקודמת, אני לא זוכר. הרבה פעמים על פי הלכה, אתה חדל ממצווה גדולה כדי לקיים מצווה יותר קטנה. למשל, אתה מדליק נרות חנוכה במקום ללמוד תורה, אבל תורה זה מעל נרות חנוכה. או מישהו, אתה יכול לעזור לי לסחוב את השולחן, או זה. אז הוא מפסיד, או אביו חולה, הוא יושב על ידו בבית החולים 8 שעות ביום במקום ללמוד. אז זה לא פייר. הוא מפסיק לימוד תורה שיותר גבוה, והוא מפסיד. על זה יש אגדות רבה בר בר חנה. שנמצאות בספר מאמרי אריה חלק ב' 15 אגדות, והאחרונה מתארת אותו חכם שהלך עם המדריך שלו למקום שנפגשים בו שמיים וארץ. רצה להתפלל, תלה את התיק שלו, שם את התיק שלו באיזה בליטה והתפלל. גמר להתפלל, נעלם התיק. אמר, יש פה גנבים. אמר לו, לא, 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 אין פה גנב. הוא מסתובב. זה מקום שנפגשים שמיים וארץ, אסטרונומיה ישנה, הוא מסתובב. הוא יחזור. אומר הרב קוק, האדם הזה הוא כלל ישראלי, כלל עולמי, כלל שמימי, כלל ארצי. ובגלל זה הוא לא יכול ללמוד תורה. הוא לא יכול להקדיש את כוחותיו לעצמו. אז זה לא ישר. משהו פה לא ישר. תשובה, לא. זה מסתובב. זה יחזור אליו. זה יחזור אליו 1,000 מונים. לכן, מי שעל פי הלכה, חייב להפסיק לימוד תורה. בשביל מצווה, זה נכון, הוא מפסיד לימוד תורה, אבל בסוף הוא יקבל פי 2 או 10 מונים. ולכן, מי שאביו ואמו צריכים אותו, הוא מכבד, מבטל תורה, יקבל בחזרה. אבל, אז למה יעקב אבינו? הם לא היו צריכים אותו. הם הסתדרו לבד בחיים.
אז למה העבר הכיבוד הבאים? כל דבר שאתה גורם נחת רוח להורים שלך, גם אם אתה לא חייב על פי הדין, אתה מקיים מצוות כיבוד הבאים. אם הם אומרים תביא לי קפה ואתה לא מביא, אתה עובר על כיבוד הבאים, אתה עובר עבירה. אבל אם אתה עושה כל דבר שמשמח אותם, אתה מקיים מצווה. אתה מספר להם, בישיבה, יש לי חדר יפה, אני לא יודע מה, טעים, האוכל, או אני לומד הרבה תורה, גאווה. זה לא גאווה, זה לשמח אותם. אותו דבר בית המקדש. יכול להיות שצריך להפסיק לימוד תורה כדי לבנות בית המקדש. וכי שלמה המלך שבנה בית המקדש 7 שנים, זה לא היה לחשבון לימוד תורה? ודאי הוא לא היה מהנדס ואדריכל ופועל, אבל הוא טיפל בכל העניינים. הוא היחיד שידע בעם ישראל איך בונים בית המקדש, על פי מה שמסר לו דוד המלך, שהשם מסר לו הכל מיד השם על ההשכיל. אבל אין לו מחליף. אז במקום ללמוד תורה, הוא מעסק בבניין בית המקדש. אם כי לימוד תורה זה יותר עליון, אז הוא קיבל. קצר לדעת, שלמה המלך, הוא ביסס לימוד תורה בעם ישראל. מה שאתם יושבים בישיבה הזאת, או ישיבה אחרת, ליבו חפץ, ולומדים תורה, זה בזכות שלמה המלך. שהוא סידר וארגן את לימוד התורה בצורה כזאת, שגם אנחנו אנשים פשוטים, ולא ישעיהו הנביא, יכולים ללמוד תורה. בלי זה לא יכולנו. אתה יכול לקחת חומש, ומתוך החומש להבין במציע והכל הכל הכל? ודאי שלא. תצא מבולבל על כל הראש. וזה שלמה המלך שסידר. איפה כתוב? בסוף ספר קהלת. אשר איזן וחיקר ועשה משלים הרבה. חז"ל אומרים, התורה הייתה דומה לקערה, לסיר גדול, לא יודע, חבית, חבית של הידיות. אתה לא יכול להכין. ככה זה היה לימוד תורה עד שלמה המלך. עכשיו יש ידיות, אפשר להרים. זה עדיין כבד במציאה, אבל יש ידיות. כל השכל הישראלי, החוכמה הישראלית, הכלל הישראלי, נבנתה על ידי שלמה. וכל הרגש הישראלי, הטהור והזך, נבנה על ידי דוד. רגש זה עוד יותר מסוכן. אפשר עוד יותר להתבלבל על כל הראש. כמו שרואים בדורות האלה, שהחוכמה מבולבלת, השכל מבולבל, וגם הרגש לגמרי מבולבל. רגשות מבולבלים, מוטעים, מושחתים, אי אפשר לדבר. למה אתה איש מתחתן עם איש? אבל ככה אני מרגיש. אז אל תרגיש. הוא מרגיש. איפה דוד בנה את הרגש הישראלי? ספר תהילים. אז אולי נלמד תהילים. אומרים כל יום תהילים. יום ראשון, יום שני, עוד ככה. אומרים תהילים. אפשר לומר יותר. ספר מסילת ישרים מביא 10 פעמים ספר תהילים. בספר חדש שהוצאתי, יש ספר תהילים לפי הסדר מסילת ישרים על כל דבר. הוא בנה את הרגש הישראלי. ושלמה המלך הפסיק לבנות בית המקדש, כי לא היה לו מחליף. אבל עזרא היה לו מחליף.
אז הוא חיכה. אותו יום שמת ברוך בן אריה, לקח את התיק שלו ועלה לארץ. הבנו. אנחנו עכשיו לא דנים בשאלה ההלכתית. אנחנו רק מסבירים שלימוד תורה זה מעל כיבוד אב ואם. זה מעל בניין בית המקדש. למה? מה זה לא חשוב כיבוד אב ואם? כמו שאומרים בעברית, מה קודם צריך להיות בן אדם, מה צריך להיות נחמד, צריך לכבד הורים במקום ללמוד, אני יש שניים אוחזים בטלית, נו באמת. בבית המקדש, תשובה. התורה היא עומדת במקום יותר גבוה, אומר המהר"ל, מאשר בית המקדש, מאשר לימוד תורה, מאשר כיבוד אב ואם. אגב, בית המקדש, עזרת נשים, עזרת גברים, עזרת ישראל, עזרת כהנים, קודש, קודש, קודשים, תורה. זה הנשמה של הכל. למה התורה היא מעל הכל? כי התורה היא דבר אלוקי. התורה זה החוכמה האלוקית. רגע, בכיבוד אב ואם זה לא דבר אלוקי? זה דבר אלוקי שמתגלה במציאות. אז זה לא צריך לגלות במציאות? ודאי צריך לגלות במציאות. אבל כיבוד אב ואם זה חצי תורה, חצי מציאות. חצי דבר רוחני, חצי כוס קפה. ובית המקדש זה לא קדוש? ודאי זה קדוש. אבל זה עדיין עולם הזהי. זה הקדוש שמתגלה בעולם הזה. השיא של הקדוש שמתגלה בעולם הזה. גם כיבוד אב ואם. זה השיא של כיבוד אב ואם, כי כידוע, הוא קש כיבוד אב ואם, לכבוד השם, קבל את אביך ואת אמך, קבל את השם מעונך, שלושה שותפים באדם, ההורים הם דומים לקדוש ברוך. ילד קטן, בשבילו, אבא, זה הקדוש ברוך. אמא, זה הקדושה ברוכה היא. אם ההורים יש מתח, הילד עובד עבודה זרה. מבינים איזה משבר זה? לכן כשתתחתנו, לא לריב. אהבה ואחווה ושלום ורעות. לכן זה עליון מאוד כיבוד אב ואם, זה בעשרת הדיברות, וגם את המקדש זה עליון מאוד, אבל זה עליון בתוך החומר, בתוך העולם הזה. אבל התורה היא לא מהעולם הזה, ודאי דנה בעניין העולם הזה, שניים אוחזים בטלית, אבל אנחנו, זה לא מעניין אותנו הטלית, אין לנו טלית. ואין שניים אוחזים בטלית. אלא זה החוכמה האלוקית, הסדר האלוקי. מה יותר גדול? נשמה או נשמה בגוף? צריך שניהם. צריך נשמה וצריך נשמה בגוף. יום שישי, בין השמשות, יצורים, שהקדוש ברוך הוא ברא נשמה, לא ברא גוף, שדים. צריך נשמה בלי גוף, וצריך נשמה בתוך הגוף. אבל מה יותר גדול? נשמה בלי גוף, או חצי גוף, חצי נשמה? נשמה בלי גוף. אבל צריך קידוש השם בתוך הגוף. אני יודע. קידוש השם בתוך הגוף, זה עכשיו קיצה מסותיו, זה בגלל שהנשמה, שהיא לילה לילה, שוכנת בגוף. בית המקדש, התורה שוכנת באומה. כיבוד אב ואם, כבוד השם, שוכן בתוך כבוד ההורים. אבל התורה היא דבר אלוקי. היא נשמת העולם.
היא קדמה לעולם. הקדוש ברוך הוא הסתכל בתורה, הוא ברא את העולם. אבל בי שהתורה מנוסחת בצורה של ענייני העולם הזה. נו, בוודאי. אחרת לא היינו מבינים כלום. לכן היא מנוסחת, שניים אוחזים בטלית, בסדר. וגם אפילו על הקדוש ברוך הוא, יד השם, עיני השם, בכל דברי התורה, כלשון בני אדם. אבל כשאנחנו לומדים בה במציאה, זה לא בשביל לפתור את הבעיה של שניים אוחזים בטלית. יאללה, קח את כל הטלית, אל תבזבז לי זמן. לא. זה כדי להבין את הצדק האלוקי, מה עוזים במקרה כזה. זה, וזה מעל. זה קדם לעולם. אם כי זה מנוסח במילים של עולמנו. אחרת, לא היינו מבינים. לכן שני הדברים הענקיים האלה, לימוד תורה, בית המקדש וכיבוד הורים, מאוד קדושים, אבל התורה היא מעל. אומר המהר"ל, היא שכלית לחלוטין. ושאר הדברים הם שכלי וחומרי ביחד, שזה פחות. אם כי עוד פעם זה קידוש השם. קידוש השם בגלל שהשכלי שורה. אבל אם השכלי לא שורה, זה קטסטרופה. זה חורבן העולם. זה דור הפלגה, וזה דור המבול, ודור הפלגה, ורשעים, ולא יודע מה, כל העולם מלא רשעים. וגם במשרד יש כישלונות לעת עתה. בזה סיימנו את הפרק הראשון. כן? נכון? הוא צודק. הוא אומר, כל אחד מבין את התורה אחרת. אפילו מה שאני מדבר פה, כל אחד מבין אחרת. כי כל אחד יש לו אופי אחר, שכל אחר, הרגלים אחרים, פסיכולוגיה אחרת. כל אחד צובע את התורה על פי הצבע העצמי שלו. זה נכון. איך פותחים את הבעיה הזאת? זה נראה בפרק ב', הוא מנבא. פרק א' זה על מהות התורה. זה בעצם לא נושא של הספר שלנו. אתה רוצה להבין מהות התורה? ספר שלם תפארת ישראל. הספר שלנו זה איך להגיע לתורה. הדרכה, נתיב. אבל קודם צריך פרק שמסביר לי מה זה התורה. ומכאן אנחנו באים לשאלה שהוא שואל. איך אני יודע שהתורה שאני לומד, זה באמת תורה, וזה לא חלקי, או אפילו מסולף. יכול להיות מסולף. אדם לומד תורה, מבין הכל הפוך על הפוך. גם יכול להיות. לפעמים יש, לא מדבר שיש מחלוקת תנאים ומוראים, לא מדבר. אתה רואה השקפות עולם, אנשים למדו תורה, רבנים, והם אומרים דברים בלתי נסבלים. כשאנחנו יהודים פשוטים, לא מבינים איפה הם הגרילו את הדברים האלה. השקפות עולם מוזרות, הלכות מוזרות. הם לא מבינים מה שכתוב בתורה. אפשר לקבל שמות? לא, אי אפשר לקבל שמות, זה לא משנה. אז זה מה עושים כדי שזה לא יקרה? אומר המהר"ל, זה קשה. זה קשה, אנחנו בני אדם. חומריים. התורה היא שכלית עליונה.
זה קשה, זה עולם אחר, זה קריאה פנימית, ניתוק עצמי. צריך, אומר המהר"ל, הרבה מאוד הכנות. כמה? הוא לא אומר כמה. בפרקי אבות כתוב כמה? 48. נכון? פרק ו'. ב-48 דברים התורה נקנית. עיין שיחות הרב צעודה, תלמוד תורה, מסביר את כל האחד מן 48. צריך 48 הכנות. זה לא אומר שיהיו פה 48 פרקים, יש רק 18 פרקים. הוא מביא את ההכנות העיקריות, ולפי הסדר. וכן, ההכנה הראשונה, ענווה. כי אם אני לא ענב, אני אומר אני. אני מבין כך. מה, אני טיפש? מה, אני לא יודע לחשוב? ודאי אני לומד תורה, אבל תן לי להבין איך שאני רוצה. אני פיון? מה, אני מריונטה? מה, אני לא יודע לחשוב? מה, אין לי אישיות? מה, אין לי ביטחון עצמי? אז אם ככה הגישה, אבוד. אני מבין את הדברים לא נכון. לכן צריך ענווה. ענווה זה ביטול היש. אני אפס אפסים. אני עומד בחרדת קודש לפני התורה. אני לא יודע כלום. אני לא מבין כלום. אני מוחק את הכל ואני מקשיב. אבל אמרנו שאדם ענב הוא סמרטוט. תלוי איזה ענב. אומרים הערבים, ארץ ישראל זה שלנו. טוב, אנחנו ענבים. זה לא ענבים, זה מיץ ענבים. אנחנו לא מדברים על זה. לא מדברים ענב מול הקדוש ברוך הוא. להיות ענב מול הקדוש ברוך הוא, זה לא להיות סמרטוט. זה להיות גדול, גדול מאוד. אדם צריך קצת שכל, קצת ענבה. לדעת איפה הוא עומד, ואיפה ריבונו של עולם עומד. כמובן, מידת הענבה היא לא פשוטה. בספר מסילת ישרים, זה המדרגה מהגבוהות. הזהירות, הזריזות, הנקיות, הפרישות, הטהרה, החסידות, הענווה. אז מה רוצים מאיתנו? אומרים לנו תמיד, אתה צריך להגיע לנקיות. מה? אנחנו שייכים לענווה. תשובה. מדרגות בענווה. כבר בפרק על הנקיות הוא מדבר על ענווה. ענווה מינימלית. ענווה בשביל אנשים כמונו. יש ענווה יותר עליונה. יש הענווה של משה רבינו. שהוא אין כאיש משה אדם ענב בכל הארץ. ולכן משה זה כתוב בסידור על התריה, חלק ב', פרקי אבות, משה קיבל. לכן משה קיבל תורה מסיני. כמה אחוזים? 100%. כי הוא ענב 100%. כי אחרת יש לי בעיות. אולי התורה הזאת זה התורה איך שהבין משה רבינו. אולי אפשר להבין כמו קורח. אולי אפשר להבין לא יודע מה. 250 נשיאים, הוא ידע דתן ואווירה. לא! הוא שקוף לגמרי. ביטול היש, המוחלט,
מול ריבונו של עולם. זה מה שאני. חז"ל בדקו, בעבוד הרבי נתן מובא בספר מוסר אביך, עמוד נון אני חושב. בדקו על פני כל כדור הארץ, מי הוא אדם הכי ענב. אגב, שם על הפסוק ענב, רש"י אומר שפל. מי האדם הכי שפל? מישהו מוכה שכין. יש שלושה סוגי שכין. שכין יבש, שכין לח, שכין פוליפוס. אדם במצב כזה, הוא באמת מרגיש סמרטוט מוחלטת. ומשה רבינו היה יותר ענב מכל השלושה ביחד. אז מה? אז הוא באמת, איך קוראים לזה? דימוי עצמי נמוך, חסר אופי, סמרטוט. כן? מול ריבונו של עולם, הוא סמרטוט. בעל דימוי עצמי נמוך, אפס אפסי. מול ריבונו של עולם. מול אנשים, זה היה תקיף. שימונה המורים, פלח. האדמה תבלה אתכם, עד עד כה. הוא תקיף. אבל כלפי ריבונו של עולם, הוא ענב. מה, זה אפשר להיות ענב מול ריבונו של עולם ולא ענב כלפי אנשים? לא. צריך להיות ענב גם כלפי אנשים. אז מה, אני צריך להרגיש סמרטוט מול אנשים? לא לגמרי לא נכון. איגרת הרמב"ן. הרמב"ן אמר לבן שלו ללמוד את האיגרת הזאת פעם בשבוע. אפשר גם פעם ביום. לוקח שתי דקות, דקה לקרוא. עבודת השם, נתיבים מורכבים. יש שם קיצור דרך. חיוג, חיוג מקוצר. ענווה. מול כל אדם. הוא יותר חכם ממני, ענב. הוא יותר צדיק ממני, ענב. הוא יותר עשיר ממני, בכל זאת הוא מחזיק ולא עובר עבירות, ענב. הוא תמצא בכל אדם במה הוא יותר ממך. כל אדם. הוא בבית הסוהר. עבר חיים קשים. ורק הגיע לבית הסוהר, ולא גזר דין מוות. נאבק. נאבק. כל הכבוד. לא. לא רמייה. באמת. אל תדון את חברך. בספר התניא הוא מביא. הווה שפל רוח בפני כל אדם. איך אני יכול להיות שפל רוח בפני כל אדם? אני לומד תורה והוא משחק ביליארד. תשובה, אל תדון את חברך עד שתגיע למקומו. אם היית במקומו, אולי כבר היית בבית הסוהר. ואם היה במקומך, אולי כבר ראשי. איזה שפל רוח? בפני כל אדם. שפל רוח זה לא אומר שהוא סמרטוט, זה לא אומר שהוא לא קצין בצהל, לא, לא קשור. אבל הוא שפל רוח. הוא מעריך את השני יותר מעצמו. בלטניה. ונכנסו אנשים לקבל ברכה. נכנס בן אדם חצוף, דוחף את כולם, מדבר, התורה שטויות, בלטניה אידיוט, וזה וזה. הוא ממשיך. הוא בא לקבל ברכה. אחד חצוף. נכנס אצלו. חצי שעה. תמיד, אוקיי, חצי דקה. אמרו, מה הרב עשה? כדי לברך בן אדם, אני צריך למצוא במה הוא יותר ממני. זה לא ברכה מלמעלה, ברכה, ברכה, ברכה. אלא מתפלל השם. והאדם הזה, היה מאוד קשה לי לראות במה הוא יותר טוב ממני. אז שברתי את הראש חצי שעה, עד שמצאתי שבע דברים
שהוא יותר טוב ממני. ואז נתתי לו ברכה. גם כלפי בני אדם צריך להיות ענב. ואדם ענב הוא לא סמרטוט. דוד המלך הוא לא היה סמרטוט. הוא בנה מלכות ישראל. הוא חיסל את כל האויבים. הוא היה ענב. לכן התנאי הראשון זה להיות ענב. כל הדיבורים האלה להיות ענב אצלנו מיותרים. כולם ענבים. הרב קוק הוא היה כל כך ענב. והרב ציוד היה כל כך ענב שכל תלמידיהם בעל כוחם ענבים. ותלמידי תלמידיהם ותלמידי תלמידיהם עד סוף כל הדורות. אין מה לעשות. זה אונס. כל כך הוא היה ענב. לכן אנחנו לא מבינים מה הוא רוצה מאיתנו, המהר"ל, להיות ענבים. אבל לפעמים יש שהם לא ענבים. מה נעשה? הוא לומד תורה והוא לא ענב. והתורה לא הולכת. למה צריך להיות ענב? אמרנו. כדי לא לחצוץ. על כל פנים המהר"ל מביא מדרשי חז"ל. למה נמשלו דברי תורה למים? דכתיב, אוי כל צמא לכו למים, לומר לך, המים מניחים מקום גבוה והולכים למקום נמוך, אף דברי תורה אין מתקיימים אלא במי שדעתו שפלה. המים זורמים למטה. המים לא נשארים במקום, באיזה מחם, באיזה מיכל למעלה. הם זורמים. הם מתפשטים. הם מתרחבים. השכל האנושי הוא מצומצם. השכל האלוקי הוא אינסופי. גם המים. הם לא מצטמצמים. אני שם פה את הטייפ, ופה. אני שופך מים. מתפשט על הכל. אגב, לפעמים אומרים שילדים קטנים הם כמו מים. הם תופסים את כל המרחב. אין טענות. הוא ילד, עזוב אותו. אבל יש אדם מבוגר, גם הוא, תופס כל המרחב. לא נותן לאחרים, איך קוראים לזה, שטח מחיה. פעם ראיתי ציור בספר על זה. רואים בן אדם, הוא דומה לתמנון, יש לו המון ידיים, הוא מחבק עשרות אנשים, חברים שלי, חברים שלי. הוא לא נותן מרחב מחיה לאחרים. אבל לגבי ילד, מה רוצים? הוא לבד על פני כדור הארץ, אין טענה. אבל המים, הם מתפשטים בכל מקום. הם לא אומרים, פה לא מכובד, כן מכובד, הגשם נשאר בשמיים. לא. כיוון שהתורה היא אינסופית. היא דומה למים שמתפשטים בצורה אינסופית. וזה רק אפשר אם האדם הוא ענב. מעשה בביתו של הקיסר שאמרה לרב יהושע בן חנניה. רב יהושע בן חנניה הרבה ברומי היה כזה מין שגריר, ידע להתהלך, לבטל גזרות וכו'. היא אמרה לו, איך חוכמה מפוארת בכלי מכוער? אתה יודע הרבה תורה, אבל יש לך פרצוף צנע. אתה מכוער. יכול להיות שהיה מכוער. לא זוכר במה היה מכוער, היה מכוער. והיא, פרינצצין, אוהבת, גברים יפים, לא יודע. הוא אמר לה, יין,
אבא שלך המלך, איך מגישים יין לשולחן? כלי חרס. נו באמת, זה מכובד, כלי חרס, כלי חסף, כלי זהב, זה יפה. היא אמרה, אתה צודק. הגישה בכלי כסף זהב, היין החמיץ. בחרס הוא נשאר קריר, ככה הוא מחמיץ. היום לא לדאוג, היין לא מחמיץ, מכניסים בפנים חומרים, מלא, הכל מלא כימיה חומרים. החמיץ. אמרה לאביה, מה קרה? מה עשית? זה רבי יהושע בן חנניה אמר לי. הבנתי. אחר כך היא אמרה, אבל יש אנשים, הם יפים, והם יודעים הרבה תורה. תשובה, אם היו שונים את היופי, היו לומדים יותר. מה זה הכלי, הכלי המכוער? הוא משמר את היין יותר טוב. הכלי הלא מכוער, כסף זהב, הוא משפיע על היין שמחמיץ. מה? להיות ענב זה מכוער? כן, בעיני אנשים זה מכוער. אוהבים בן אדם עם הופעה, עושה רושם, נחבא אל הכלים, מזולזל. הוא לא מוצלח, אין לו מעמד בחברה. נו, אתם מכירים כל זה. זה לא מהיום. זה גם בזמן רבי יהושע בן חנניה, זה גם בזמן קין והבל וכל. יכול להיות שבעיני החברה הוא לא מבריק. אבל לידי זה, הוא פתוח אל התורה. הוא לא מחשיב את עצמו. הוא לא אומר, אני. הוא ממעט את עצמו. בגלל שמייטת את עצמך, התורה תיקרא על שמך, אומר הקצור למשה רבינו, כמו שכתוב, זכרו תורת משה עבדי. זה התנאי הראשון, הענווה. העניין עוד יתברר לאורך הפרק. הספר, נתיב התורה, הנושא שלו זה לא ענווה. אתה רוצה ללמוד ענווה? יש נתיב הענווה. חלק ב' של נתיבות תורה. נתיב הענווה. נכון. אבל זה תנאי. צריך להיות ענב. לא בגלל שעל ידי זה אני אלמד תורה. צריך להיות ענב, כי צריך להיות ענב. זה נתיב הענווה. אבל מלבד הערך העצמי של הענווה, היא גם תנאי ראשוני ללמוד תורה. תמיד התיכוניסט שבא לישיבה גבוהה אומר, כשהייתי בכיתה י' ב', הייתי שם מוצלח. העריכו אותי מאוד. וגם בסניף וגם בכל, לא. עשיתי דברים. הצלתי לפחות עם ישראל. אני בא בישיבה, פתאום אני פוגש פה אנשים אחרים, שאני מרגיש אפס אפסים. וזה עובר משבר נפשי.
מעולה, מעולה. זה דבר כזה. אמר הרב ישר זלמן מלצר, תמיד חכם מגדולים בירושלים, ורב ארי לוין, גם תלמיד חכם גדול, שנינו נחשבים תלמידי חכמים גדולים. את הידית של הדלת של הרב קוק. נכנסים, קנה המידה משתנה, משתנה לחלוטין. טוב, עד כאן היום, ברוך השם.